הכירו את גלי, מורה לשפה ומתמטיקה. באתר אופק החדש, כל התכנים שגלי מכירה ואוהבת מחכים לה במקום אחד. פעילויות, ספרים, סביבות למידה ועוד המון דברים. מערכת המלצות חכמה מותאמת אישית בדיוק לה וניהול קל וגמיש של רשימות התכנים המועדפים עליה. מידע רלוונטי על כל פעילות, תצוגה מקדימה של יחידות ההוראה וחיפוש מתקדם שעוזר לה לקבל את ההחלטה הנכונה ביותר עבור התלמידים שלה. אופק החדש מספק תמונת מצב בזמן אמת על כל תלמיד ותלמידה ועל הכיתה כולה, כדי שגלי תוכל לתת מענה מותאם ואישי לכל אחד ואחת. באתר ממתינים לננו קורסים במגוון נושאים שיסייעו לה להתפתח מקצועית בכל רגע שתבחר. והכל קורה גם במחשב וגם בסלולרי. הקשבנו לכם. כל מה שאתם אוהבים והרבה יותר מחכה לכם בפנים. למה אתם מחכים? קליק אחד ואתם בעניינים.